מה איתכם בשישי? רוצים לבוא לארוחת ערב? כן, יש מיטה, וכל יום נחמד, אני צריכה לשאול את נועם. חכה שנייה, חכה שנייה. איפה הקבלה של הקפה שקניתי? איזה קבלה? קבלה של הקפה שקניתי. איזה דרמה, נילי, מי ישמע איזה החזר מס? אני צריכה להראות לנועם. מה אכפת לנועם מקפה? תאמין לי שזה לא מצחיק. תעצרי רגע, נילי. מה קורה? עזוב, אני פשוט צריכה להראות לו את כל הקבלות. זה כולה קפה. אבל זה מהחשבון המשותף. את שומעת את עצמך? טוב, עזוב, אני לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, באמת. אבל תביא לי את הקבלה שלך ובוא נלך לילדים. מה קורה? מה, יש לכם בעיות? שום בעיות. הוא פשוט אומר שאני בזבזנית, וזה חלק מהתוכנית הכלכלית שהוא עושה לי. כן? את הרואת חשבון הוא. טוב, עזוב, זה לא הסיפור. זה לטובת המשפחה. לטובת המשפחה. אתה בא? Thank you.